שלום, חברת בזק נמצאת בתהליך מואץ של פריסת רשת העתיד של מדינת ישראל, והיא רשת ה-NGN. המטרות העיקריות של הפרויקט הם אספקת חבילות אינטרנט בקצבים סופר מהירים, השקה של שירותים חדשניים למגזר הפרטי ולמגזר העסקי, ומעבר שקוף של לקוחות מהרשתות הישנות אל רשתות שמבוססות All IP. בזק בחרה בספק נוקיה סימנס נטוורקס ובמוצר האמסאג כמוצר המוביל בפרויקט ה-NGN. במהלך השנתיים האחרונות פרסה חברת בזק כאלפי יחידות אמסאג בכל רחבי המדינה, וכבר היום נהנים למעלה ממיליון לקוחות משירותי החדשניים של רשת ה-NGN. החיבור של חברת בזק וחברת נוקיה סימנס נטוורקס הוליד מיזם ייחודי וחדשני מסוגו בעולם להכפלת קצבי הגלישה ברשת האינטרנט, וכבר בשנה הבאה תשיק חברת בזק חבילת גלישה באינטרנט בקצב של 200 מגה. אני מודה לחברת נוקיה סימנס נטוורקס על המחויבות ושיתוף הפעולה, ומזמין אתכם להתרשם מהביטנים והתערוכה. המשך יום נעים.